תתבייש לך, אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי ילד קטן, תראו אישה בת 50-60, בטטה כזאת, בושה וכלימה, חלוע כולה. הייתי ילד בן 10. לא ידעתי מימי דבר כזה שיש הלכה שאומרת שאם שומעים את שירת התקווה צריך לעמוד. לא ידעתי את ההלכה הזאת, באמת לא הגעתי לקטע הזה בשולחן ערוך. הייתי באיזה חתונה עם הוריי, ופתאום ניגנו את התקווה והמשכתי לשבת ולאכול. שחת באה אליי בטטה, אונייה. אתם יודעים מה זה אונייה? אתה שם עליה מפרס, אישה, אתה מפה עד המפרץ הפרסי. ילד! תתבייש לך, אני אתן לך סטירה, עושה לי ככה, אה? סטירה? ילד בן 10. איך אתה לא עומד? אמרתי לה, לא הבנתי, אמרתי לה, למה צריך לעמוד? מה, אתה מתחצף? זה התקווה שלך, תעמוד! התקווה שלי זה מנגינה. לא ידעתי מעולם שהתקווה שלי זה... לא ידעתי שזו התקווה שלי. עוד לא ראיתי מישהו שקיבל תקווה במנגינה הזאת, עוד לא ראיתי. המציאו המצאות, שמו אותותיהם אותות בקרב מועדיך. המציאו המצאות, דגל, המציאו לעמוד בצפירה, המציאו לעמוד בתקווה. אני עברתי לפעמים, אני עברתי יום אחד ליום העצמאות ליד איזה מקום שעשו טקס ליום העצמאות, ואני רואה את האנשים שרים את התקווה ביחד, באיזה כוונות, הם סוגרים את העיניים. אמרתי, מעניין, איזה השראה יש להם עכשיו, בטח עכשיו שורה עליהם רוח הקודש. לא, זה לא להאמין איך אנשים מאמינים בשטויות, כשמגיעים לקטעים דתיים ומתפלא עליך איך אתה מאמין. אני מדבר על דברים שבורא עולם נתן, משה רבנו, אתה מדבר איתי על כמה אנשים ריקים ופוחזים שימצאו איזה שטות וכולם משתגעים, ואם אתה לא תעשה את מה, אני לא בא לי לעמוד, לא רוצה. עוד פעם אני אומר, אני רק רוצה לחדד את זה, אנחנו כן נעמוד, ואני אומר לכל אחד לעמוד, אבל אני סתם שואל לגבי העניין עצמו. אתה אומר לי, תשמע, חופש הביטוי וכל אחד עושה מה בא לו ואין כפייה דתית, אתה לא יכול להגיד לי אם ניסע בשבת או לא. אנשים מדליקים לך ליד הבית פול ווליום סטריאו, נושא לך על האש בחצר, פוגע ברגשותיך עין יענה, והדתיים סותמים את הפה. שזה דברים שאבותינו נשרפו בשבילם, קפצו לאש. הם בשואה סיכנו את עצמם, שכאלה שנהרגו בשביל להניח תפילין, לשמור שבת, לשמור כיפור. ואתה בא לי ואתה אומר לי, תשמע, כל אחד עושה מה בא לו. כשזה מגיע לקטעים שאתה המצאת מהראש שלך, לעמוד בשביל החיילים, לעמוד בשביל השואה, אתה מקופה את זה עליי, ומי שלא עושה את זה, אתם מרביצים לו מכות, מצלמים אותו, בזים לו, מצלמים אותו בעיתונות, בטלוויזיה.